ועכשיו הכתבה שערוץ 10 עוד ניסה הבוקר למנוע את שידורה בפנייה לבג"ץ. מדובר בחלק השני של חשיפת מערך הביון האווירי של צה"ל. מעל שמי ישראל מרחפים לווייני ריגול צבאיים, ביניהם אופק 7, החדש מכולם, שמתעדים את כל המזרח התיכון עד לרמה הפרטנית ביותר. אם הם רוצים, הם יכולים להסתכל לכם ישר לתוך הסלון. כתבתו של ארז רותם. מה שקורה מאחורי השוחחים האלה היה רחוק עד עכשיו מהעין. את מה שמתרחש על מרקעי הפלזמה ניתן היה רק לדמיין. ברגע שקורה משהו אנחנו ישר יכולים רמת כיסוי כזו גדולה וכזו. מיידית. כן. שעות, דקות, ימים. מהר מאוד, באמת. מענה מיידי כאילו. זאת הצצה נדירה לחמ"ל הלוויינים של אגף המודיעין בצה"ל. המקום היחיד שמשקיף כל הזמן על כל מקום בעולם שלישראל יש בו עניין אסטרטגי ועכשיו גם טקטי. היום אנחנו נמצאים במקום שחלק מהדברים שאנחנו עושים, חלק מהאנשים חושבים שזה עדיין מדע בדיוני. הלוויין הזה בדיוק עכשיו יצא מאיזשהו סשן של תמרון, ועכשיו הוא יחזור לנו למצד השני של כדור הארץ. אפשר לראות פה עוד לוויין, שהוא גם לוויין שבשימוש היחידה, שהוא גם עכשיו מתחיל לצלם מטרות כלשהם. ניתן לראות פה, הוא עובר וסורק את המטרה הזאת, לאחר מכן הוא עובר למטרה השנייה. זה יכול להיות יום של קרב בדרום או מעקב אחרי שדה תעופה רגיש בשטח סוריה. כמעט בכל רגע נתון יש לצה"ל לפחות לוויין אחד שעוקב אחר המתרחש במדינות השכנות, ידידותיות יותר או פחות. ניתן לראות שהלוויין נכנס לתחום האזור העניין שלנו ומתחיל לצלם. בתחום הזה בעצם אנחנו שולטים על הלוויין ומנחים אותו מה לעשות. אחת לכמה זמן חולף אחד הלוויינים מעל אזורנו, אז למעשה מתבצעת ההתקשרות עמו מהחמ"ל הזה. זה נראה לי כאילו כמו מסלולי המראה. הפסים האלה. פרטים מה הפסים האלה? רבותיי, נכנסה לנו פה משימה מבצעית, אז אני מבקש שנפנה את האולם. אלו הן השניות הכי רגישות. השעון דופק והצילומים מתחילים לעבור. האזור הזה צולם לפני מספר דקות. בהתחלה זה נראה כמו כל מקום בעולם. רק כשאני מתמקדת אני יכולה בעצם לראות איפה אני נמצאת. לאן מוביל הכביש הזה? לאן מוביל הכביש הזה? ולאן הוא מוביל? מה זה? כור בבושר. זה הכור באיראן. אנחנו יכולים לראות פה למשל דוגמה לצל מאחורי מבנה, שיכול מאוד להיות שהוא מסתיר פתחים, מסתיר מכוניות, מסעיות שאולי חונות מאחורי הצל הזה, ובאמצעות איזושהי תוכנה יכולים בעצם לראות מה מסתתר בעצם מאחורי המבנה. אפשר לראות על גג המבנה הבחנה בין רכיבים שהם חמים וקרים. האם זה פעיל, האם זה שמיש, האם אפשר לראות שמשהו עובד, האם הכור הזה כבר פועל או לא פועל. לפני מספר חודשים שוגר לחלל האופק 7, פאר היצירה של התעשיות בארץ. מיני לוויין מתוחכם שאינו עולה בגודלו על מקרר ביתי. את יכולותיו הטכניות אפשר עכשיו רק לדמיין. אני יכול להגיד שלאחרונה גם נכנסנו לעולם חדש, עולם שלא היה קיים לנו עד עתה. העולם הזה למעשה טורף את הקלפים. פעם ראשונה אנחנו יכולים לראות באזורים וזמנים שלא יכולנו מעולם בעבר, להביא לשולחן מעצבי המערכה, מקבלי ההחלטות והמדיניות במדינת ישראל, על בסיס חומר אחר, חדש ומחדש נתונים שבאמת פותחים אור על מה נמצא בצד השני. ולמה אתה מתכוון כשאתה אומר את זה? אני חושב שכאן אני אתיר הרבה מקום לדמיון. יכול להיות מצב שתוך כדי פעולה מבצעית שמתבצעת, הלוויין חולף מעל אותו יעד, אתם מקבלים את זה כאן, ובזמן אמת קצין בשטח מקבל על שינוי מסוים שהוא צריך לדעת עליו?
אנחנו מאוד קרובים למציאות הזו. אנחנו כבר מסוגלים לתת מאוד קרוב את החומר לדרג הנפרס לשטח, וזה רק עניין של טכנולוגיה שאפשר יהיה להביא את זה ללוחם. האמצעים החדשים שהותקנו על הלוויין הופכים את תנאי מזג האוויר יום ולילה ללא רלוונטיים. בשילוב היכולות שפותחו על הקרקע, מצליחים היום אנשי היחידה לפענח מה נמצא בארגז קרגו קטן, מה מובילה מסעית חשודה ומה מסתתר בבטן האונייה הזאת. כאן אנחנו מראים מעגן. אם היינו עושים זום אין, אפשר היה להגיע לרמת פירוט של כבל ההגינה במקרה הזה. היתרון היחסי של צילום מהחלל בא לידי ביטוי דווקא במקומות שכלי טייס מתקשים או מסתכנים בחדירה אליהם. אין חוקים לפעילות בחלל, אין אמנות בינלאומיות, אתה לא שובר עצמאות של מדינה כזו או אחרת שאתה חג מעליה. המסילות רכבת האלה אנחנו יכולים לראות אם נתקרב, מובילות בעצם לאזור שהוא קצת יותר חשוד. פה המחלים האלה בעצם מראים לנו שיש משהו שצריך לייחס אליו יותר חשיבות, ופה בכלל המבנים האלה שכרגע לא נוכל עדיין לפרט מה הם, אבל בהחלט גורמים לנו להסב לכאן את תשומת הלב. מי ששולט במערכות הרגישות והיקרות מאוד הם כמעט ילדים. עשרות מהם בעלי ציונים גבוהים מאוד במקצועות ריאליים מאותרים מדי שנה על ידי אמן. במקומות אחרים בעולם אנשים עם תואר ראשון ושני עושים את זה, בני 30-40, ופה ממש כמעט ילדים בני 18, 19, 20 מפעילים לוויין. כמו ילד קטן, אז אתה נקשר אליו מרגע שהוא עוד על הקרקע ועד שהוא בחלל. אני נורא רוצה לדעת מה נגיד אשתי עושה כרגע. אתה יכול, אני יכול עכשיו ככה להתיישב, אתה תגיד לו והוא יתכוון לאזור הבית שלי ואני אוכל לראות אם הם בחוץ או עם הכלבה או מה הם עושים? כן. כן. ברמה הבסיסית כן. כן, ברמה, אני שואל ברמה. כן. אם אתה ממש רוצה, כשהמצלמות ילכו. אפשר, אבל אנחנו לא עושים את זה, בוא נגיד זה ככה. נכנסה לנו משימה מבצעית, אני רציני עכשיו.